במהירות וללא כל תלונות. אלה הייתה בסך הכל בת 10 חודשים, ואלה דאג לנו כל כך. הוא השאיר אותנו בלעדיו בחיפה המופגזת. הוא ביקש מכולם שישמרו עלינו, ובעיקר שאנחנו לא נדאג לו. באותו קיץ אחי התחתן. זה היה ערב ט"ו באב, חג האהבה, ואלעד לא שכח. הוא שלח לאלה ולי זר פרחים מהתופת. באותה חתונה אף אחד מאיתנו או מהאורחים לא ציפה לראות אותו. אבל אלעד קרני לא הפתיע והגיע לחתונה. הגיע ישר מהצפון, לבוש במדים ירוקים. הוא חיכה שהחופה תסתיים, ורק אז הוא נכנס. נושא את אלה בידיו. לא נשארה אף עין יבשה בין האורחים, כשהם הבינו שאלעד הגיע מהמלחמה. הוא רקד והשתולל איתנו כל הלילה. אלה לא ירדה מכתפיו, הם לא הפסיקו לחייך. הם צחקו ונהנו כל כך. זו הפעם האחרונה שהוא היה איתנו, רגעים אחרונים של אושר. בעצם, עברו רק 9 ימים מהיום שהוא יצא למלחמה ועד לחתונה. אבל בשביל אלעד, כל יום שעבר כשהוא רחוק מאלה ולא יכול לראות אותה גדלה ומתפתחת, היה יום אבוד. ב-13/8/2006, היום האחרון למלחמה, בשעה 8:15 בערב, שעות ספורות לפני הפסקת האש, קיבלנו את ההודעה. אלעד נהרג. אלעד ומפקדו סרן אליאן בן יהודה נכנסו ללבנון לכפר תשעיה, הנמצא בסך הכל כ2 קילומטר מגבול ישראל, כדי להביא ציוד והספקה למחלקה לוחמת אחרת. כשהם הגיעו למוצב הם ראו שהמחלקה השנייה נפגעה מטיל נ"ט ויש הרבה פצועים. אליאל ואלעד רצו להציל את החיילים שנפצעו. הם הצליחו להציל את חייהם של 10 חיילים. כשהם סחבו את 2 הפצועים האחרונים, גיא חסון ויניב שיינבור, שנפצעו קשה, פגע בהם טיל נ"ט פגיעה ישירה. 4 נהרגו במקום. על פעולה זו קיבלו אליאל ואלעד צל"ש מאלוף פיקוד צפון. כמה שבועות אחרי שהוא נהרג, הביא לנו מ"פ הגדוד יומן שאלעד כתב. יומן שבו הוא תיאר את כל מה שחשב והרגיש במהלך המלחמה. הוא כתב על כך שגם אם הוא נפצע, הוא חייב להמשיך להילחם, כי יש לו מדינה, ומעל הכל משפחה, שהוא חייב להגן עליה. ועל כל אחד מכם שיושב כאן היום ושומע על עשרות חיילים אמיצים ועל עשרות משפחות שמחכות שהחייל הפרטי שלהם יחזור יום אחד הביתה. אני מלמדת את אלה בדרך הכי קלה שאני יכולה שאבא שלה לא יחזור, שהוא גיבור, שהוא כוכב זוהר בשמיים. הייתי רוצה שגם אתם תזכרו אותו ככה, שאלה שהכירו אותו ינצרו את הרגעים הטובים שזכו להם במחיצתו, ושאלו שלא הכירו אותו ילכו הערב הביתה ויספרו על בחור מדהים ששמעו עליו. אלעד רם, אלעד שלי.